באמת שנתי השנייה כמנהלת בית הספר, ואני גאה להיות מנהלת בית ספר טלי אלמוג. השנה עשינו שיפוץ נרחב בבית הספר, גם לתלמידים וגם למורים. מאחלת לכל התלמידים ומשפחותיהם, למשפחת אלמוג המורחבת, שנה טובה, שנה של בריאות, שנה של עשייה חינוכית, חברתית, רגשית עבור כולם. שלום, שלום, שלום כיתה א', שלום לגננת לגן. שלום, שלום, שלום כיתה א', הגענו, אנחנו כאן. שלום, שלום, שלום כיתה א', הגענו, אנחנו כאן. יעלו ויבואו תלמידי כיתה א' אחת והמחנכת תליה. גדלתם בשנה, בגרתם, ולכיתה חדשה אינכם נכנסים היום. לחלקכם מורים וחברים חדשים, אני מברכת את כולכם בשנה קדושת חדוות למידה, התפתחות והעצמה. לכם תלמידיי החדשים, המתחילים היום את כיתה א', מאחלת הצלחה רבה בדרככם החדשה. מי ייתן ותרכשו בהנאה את הקריאה והכתיבה. תכירו חברים חדשים ותגיעו מדי בוקר בשמחה. רק בבקשה אחת לכם, תדעו לכם שיש משולש מפני שווה צלעות. המשולש המפני שווה צלעות להצלחת הילדים זה אומר שיתוף פעולה בין ההורים, המורים והרשות המקומית. אם אנחנו נדע לשתף פעולה ולהתהיה מעורבות חיובית כאן בבית הספר, אני מבטיח לכם שהילדים שלכם יצליחו ויגיעו לחטיבות הביניים כמצטיינים. שלום, שלום כיתה א', שלום לגננת לגן. שלום, שלום, שלום כיתה א', הגענו, אנחנו כאן. קודם טוב לכל הילדים. ואני מבקש באמת לברך את מנהלת בית הספר ואת כל הצוות שלה שקיבלו אתכם במאור פנים, כיתות יפות, כיתות נהדרות, והתוכן באהבה רבה והתוכן של הלימודים שלכם הוא מצוין. אז אני רוצה לאחל לכם הצלחה רבה, תלמידים טובים ומצטיינים.